בוקר טוב בנות, זה הלוק היומי שלי להיום. תראו את השיער, מאוד נוח לי, מאוד חשוף, הכל במקום, לא מתפזר, לא מתפצל, נוח לי מאוד. רוצה לתת לכם כמה טיפים לגבי תחזוקה של תוספות שיער ושיער נפוח בכלל. כדי שיהיה לכם מוצר כזה, זה מוס לשיער. בנוסף, מה עושה מוס לשיער? בעצם אם יש לך קצוות או בכלל כל השיער הוא עם נפח, לא מסתדר, את יכולה ממש טיפה בנגיעה לשים את זה, למרוח, לא להגזים בנגיעה, ליישר את זה, השיער פתאום מקבל ברק, כמו כל מוס שאתם מכירות, כן? הוא פשוט מאמן. מוס. הדבר השני זה, אם אתם משתמשות בפן מחליק, תכשיר הזה למניעת שחום לא יפגע בשיער הטבעי או בתוספות, שומר על השיער. הדבר השלישי זה סירום לשיער, מאוד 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 חשוב לתוספות שיער, מאוד שומר, מאוד נעים, מאוד רך, ויותר קל גם לעבוד עם השיער אם את עושה איזה פן, מחליק או פשוט נדיר. אני באמת ממליצה על הסירום, קריטי. ודבר שני, אחרון, סליחה, אם אתם אוהבות לעשות בייבי הר כאלה מסדרף, ג'ל לשיער, קריטי. כל דבר שאתם שמות, לא להגזים, בנגיעה, קטנה, וזה פשוט מסדר לכם את כל היום. ובלי נדר, בעזרת השם, אני אעשה גם סרטון איך אנחנו משתמשות וכמה כמות לוקחות. תודה, מקווה שאתם אוהבות את הטיפים שלי, אם אהבתם, שתפו, תעשו לייק ותגיבו לי. יום מקסים.